את לא צריכה להתאפר, שימי פס על הפסים, את לא צריכה להתגנדר. היי, מה נשמע? אני זוהי. תספר לכם כמה פרטים about myself. ראשית כל, נולדתי, ושנית כל הגעתי ל-best moment in my life. הגעתי לתיכון הטוב מכולם, לתיכון לאופק. לאחר כל שנותיי כחמישיסטית, זה הרגע הגדול לא חיכיתי. סוף סוף אני מגיעה לתיכון. אני מחכה לגבר שיבוא וככה יוציא פרפרים מליבי, שיבוא לי מפחית קולה ויעשה לי כאילו אבא שלו מינימום איזה מיליון הרעיף לי אותה ככה. מחכה לרגע שאני אכפה מסדרון ככה צנועה וחסודה ויבוא אליי וישיר לי אתה חייב למות עליי, מות מות מות. בקיצור, אם אתה חושב שאתה יכול לעשות את זה, תתקשר אליי בייבי, call me maybe. הכי יפה בעולם, אם תלך מי יחבק אותי ככה. שלום, אני אמנון, ואני לומד במרכז החינוך לאופק, שהוא המרכז חינוך מספר 1 בארץ. פניתי אליכם כי אני רוצה למצוא את אלמת החן שלי, שאיתה אוכל לממש את אהבתי. לממש. אז אם את רוצה תפני אליי, אני מאוד אשמח. בעיקר התחביבים שלי זה ללמוד למקצוע שאני הכי אוהב, שזה אלקטרוניקה, ואחרי זה הספורט שאני הכי אוהב, שהוא הספורט הכי גדול בכל העולם, שזה השחמט, שזה משחק מדהים, הוא כל כך מלא באסטרטגיה ובכל מיני שטויות וכל מיני דברים. אז תפני אליי, אני מחכה לך. אבל לא אמרתי אמנון. מי יחבק אותי ככה, מי ישמע אותי בסוף. את הפונקציה החיובית בחיי. נכון, אני הפונקציה. אבל תגידי גם עליי משהו. איפה היית כל חיה? Love me. מה קורה אבאלה? צדו כפותה. וואלה אח שלי, אני עברתי על הרבה פצועות בחיים שלי. לא על 30, לא על 40, ולא על 50, ולא על 100. הגעתי למסקנה שאני רוצה את האחת שתיכנס לי ללב. רוצה את האחת שתישאר פה ולא תצא משם. אח שלי, תן לי לספר לך סיפור שקרה לי שבוע שעבר. אני ואחותי תמר ירדנו לבת גלים, דפקנו שם סיבוב, לא משהו רציני. עכשיו בא לנו איזה אחד, חשב שהוא איזה אבו עלי, חשב שהוא איזה גבר שכזה. הוא אומר לאחותי, בובה, את יודעת מה השעה? ווואלה, אתה יודע מה עשיתי לו? באתי אותו, אתה אותו, למה מה הוא חושב שהוא בא לאחותי ככה? טוב, סליחה, אני אשב. תגיד, סלמוס, יש לך במקרה אש? לא? תודה. קיצר, איפה היינו? מה שנותר לי להגיד זה, בנות, אני בחור טוב, שומר שבת, יוצא בשישי, לומד תורה מהבוקר עד הערב. ונראה אתכם, אה? היי חברים, קוראים לי קרן אור, ובאתי מבית ספר רעות. לשבת? אני פשוט רגילה לבמות, לא סרטים. טוב, ככה? היי חברים, קוראים לי קרן אור, ובאתי מבית ספר רעות, פריה. טוב, אני הייתי יורית כללית במועצת תלמידים, ואני יכולה לספר לכם שאני די נחשבת לפרועה בכיתה שלי, כאילו, לא ששתיתי בגל השכבתית או משהו, כאילו, גם לי יש גבולות, אבל כן נגיד בשיעור הרבית האחרון הבאתי המסלולה הזאת, קיבלתי אס.אם.אס מהמדריך שלי בצופים. המדריך שלי, וואו, הוא מדהים, באמת שאני מעריצה אותו. אני פשוט מעריצה אותו וגם מעריכה אותו, הוא באמת מדהים. אוקיי, אז קיבלתי ממנו אס.אם.אס, ופשוט במשך שיעור שלם, הטלפון שלי היה מתחת לשולחן וסימסתי לו בחזרה. כאילו באמצע השיעור, ואתי הייתה שם, ולא אמרה לי כלום. וואו, באמת שהלב שלי דפק, אבל ממש כאילו זה היה מופרע מצידי, באמת. טוב, אז בקיצור, אני מוכנה לפגוש את אהבת האמת שלי, ואני רוצה שהוא ידע שלמרות שאני ברעות, אז
כן, אני מוכנה להתפשר, כאילו, אני לא מצפה שהוא יעשה לי איזה סצנה מהמלט או ישיר לי סרנדה, אבל גם שיחת טלפון זה בסדר. אני אענה. אני מרגישה כאילו מצאתי את המוזה שלי. גפר! אתה לא רואה שאתה מפריע לנו פה? מה זה נראה לך? סמק ארס. טוב, איפה היינו? נראה לי מצאתי את הנסיכה של החיים שלי, באמא שלי. זאת אישה שאני אקח לכל החיים. היא רוצה את כל מה שאתה. מי אוהב אותך יותר ממני? מי מצחיק? שלום יא עיני יא רוחי, כיף חלק אליום? אתה זוכר שאנחנו נפגשנו במדרגות? בטח זוכר. אני יורדת ואתה עולה. זה נקרא אהבה ממבט ראשון. תאמין לי, שמתי עין עליך, חבל על הזמן. תודה רבה. מאוד מעריכה אותך ואוהבת אותך, ואנחנו נמשיך הלאה להיפגש. תמיד משלימה אותי. בוודאי, בזכות הלמי אנחנו נפגשים. אמן. ונמשיך הלאה. שיהיה לך הכל טוב. אמן. תסתכל יא עיני.